טוב חבר'ה, אוטוטו חתונה, אין לנו עוד כלום. מה עושים? עזבו, אין זמן, מה שתמיד עובד, דיבוב של סרט. תעשה עכשיו. לא, יותר עגול. פיקס. לא, אחי, דיבוב זה כבר פסה. אולי נעשה קטע על זה שהם חסכנים והם מתחתנים בבית? לא, אחי, אי אפשר להגיד חסכנים על אנשים בחתונה שלהם. אל תגיד חסכנים, תגיד מאוד מחושבים כלכלית. כן, תגיד, מתפרים על סושי, אבל רק שדם במשמרת. תגיד, אוהבים להתקלח, אבל רק עם השמפויים הקטנים שמפלחים בתי מלון. הבנתי. תגיד, עושים שופינג, אבל רק בשוק הכרמל. בדיוק, תגיד, אוהבים לצאת למסעדות, אבל מביאים ג'וק מפלסטיק. לא, יש לנו נקראת! בוא נעשה עם קליפוש. מובלם. מאיה ויותם, איזה זוג מושלם, כל שישי בים, קמים מאוד מוקדם, מבשלים בריא, קונים רק כופתרים, היום הם מתחתנים, איזה זוג יונים. לא, צריך לעשות קטע של גברים, קטע שמעליבים, קטע של בנים! איזה ג'ובנית להיות כל יום לפחות שעתיים סאפ על הבוקר, תואר בחינם זה על חשבונם של כל האורחים פה יוטי קוקסים. לא, ממש הגזמתם. אי אפשר להגיד דברים כאלה בחתונה. אנחנו נתפשר ונעשה גם וגם. צודק. מעולה. איזה זוג מדהים, מדהים, איזה זוג מקסים, מקסים, יוט ומאיה, מאיה-יוט, איזה כיף הולך להיות, איזה זוג מדהים. על בחור צנוע, בא ממשפחת תמזלק, זוג הורים מוצלחים, בעצם משפחת בריידי לפי כמות האחים. הרופא לקח אוויר ואמר את המשפט, אני מציע שתשבו, נולד לכם נווט. מי אז חשב שלמרות שהידיים עקומות הוא יסיים את קורס הטייס עם כנפיים ודרגות, ומאז שני תפקידים בקריאז על גבול הפשע. הבן אדם 4 שנים לא התעורר לפני 9. הוא יוצא למסעדה וכמו צבר מצוי שותל ג'וק במנה כי מגיע פיצוי, עד שיום אחד סתם במסיבה מישהי אותו הכירה, אז הוא לקח לדייט בים, הביא לה קינדר ובירה. עברו 7 שנים, תראו יותם וזאת עם הקינדר פתאום מתחתנים. הנה שוב בא הפזמון, אוהבים אתכם המון, יוט ומאיה, מאיה-יוט, איזה כיף הולך להיות, סוף של הפזמון. יאו. זה סיפור על בחורה מכפר יונה שזכתה במיליון, ולא, אני לא מדבר על עבודה חלומית בקרן רמון או בנאסא, בחורה בקלאסה. כן אבל יש לה כפות רגליים של ביגפוט שרואים מהחלל. סתם, נו באמת, שנרד כל כך נמוך, נרד לפסים אישיים בשביל לסחוט איזה חיוך, אלא מה? לפני שהוא קם ובורח נגלה לכולם שהמזליג יותר מהקרם פנים של מאיה הוא מורח. הזוג הצעיר הכי זקן מים תיכון עד השפלה, הם כל 60 קמים מוקדם הולכים לשוק עם עגלה. היא אוהבת לישון, הוא מתקשה בחשבון, אז תשברו כבר את הכוס ותתנשקו עם הלשון, יו. מדהים, איזה זוג מקסים, מקסים, יוט ומאיה, מאיה-יוט, איזה כיף הולך להיות, איזה זוג מדהים. יאו, יותם ומאיה, 9/9/2016. פיס.